כאשר מדברים על הטרדול הפרוגרסיבי בארצות הברית, בדרך כלל אנחנו מוסיפים משפט. אבל המצב לא כל כך גרוע בישראל. בארצות הברית הם כבר ממש בעייתיים. האם זה באמת ככה? ניתן לחשוב על כמה נושאים שבו אולי ארצות הברית יותר מתקדמת, או חופש הביטוי בארצות הברית יותר פתוח מאשר בישראל. לצורך העניין, כלכלה ימנית זה דבר שכמעט אין לנו באקדמיה, אין לנו את המקבילה של אסכולת שיקגו פה באקדמיה הישראלית, פסיכולוגיה אבולוציונית ומחקרי איי-קיו, זה דבר נוסף שאנחנו כמעט לא עוסקים בו בישראל, ואני יודע את זה כי כתבתי ספר על אינטליגנציה. בקטע שתראו עכשיו, יש שיחה עם פרופסור משה כהן אליה, שהוא מן המניין למשפט חוקתי, ומי שהיה בעברו נשיא המרכז האקדמי למשפט ועסקים ברמת גן. בדיוק דיברנו על הדברים הללו, ועל הקושי הגדול ביותר בישראל לחקור סוגיות כאלה, שיכולות להיות תפוח אדמה לוהט. הקטע הזה הוא מרתק, והשיחה המלאה היא עוד יותר מרתקת, אז אתם מוזמנים בהחלט לשמוע. לפני שאתם מתחילים, שלום לכולם, לי קוראים רועי יוזביץ', ובערוץ הזה אני מביא את המוחות הגדולים ביותר בעולם, גם בעברית. וגם באנגלית לדבר על נושאים מרתקים כמו פילוסופיה, פוליטיקה, משפט, אינטליגנציה, אינטליגנציה מלאכותית ואפילו דעת. אם זה מעניין אתכם אתם מוזמנים להיכנס לערוץ, לראות מה אנחנו עושים, להירשם, ללחוץ על הפעמון ולהיות חלק מהקהילה הנפלאה. ועכשיו פרופסור משה כהן אליה על גבולות חופש הביטוי בישראל. מה היחס בין התחומים האלה בין ישראל לבין ארצות הברית? נהוג להגיד בדרך כלל, ארצות הברית המצב שם הרבה יותר גרוע, אני רוצה לתת איזשהו איפכא איפ מסתברא ותגיד לי מה אתה אומר עליו, כן? יש תחומים שארצות הברית חוקרת שישראל לא מעיזה לחקור. תחום אחד זה אינטליגנציה, אני יודע כי אני כתבתי את הספר שלי על אינטליגנציה, אף אחד לא עושה שום דבר. לצורך העניין ה-APA, איגוד הפסיכולוגים האמריקאי, יודע... לגבי כל בחינות ה-IQ שעושים בארצות הברית, מי עשה את זה? שחור, לבן? הצבא יודע בדיוק את המוצא של כל אחד והוא יודע, הוא לא מפרסם את הנתונים. פסיכולוגיה אבולוציונית זה דבר שכמעט ואין חוקרים בארץ שמתעסקים עם זה, זה בעיה מאוד. צחי אנדור מרייכמן אמר לי שהיו, שהיו מחקרים בפסיכולוגיה אבולוציונית על התנהגות הומו-לסבית שהוא עשה על ברים בתל אביב, שהמחקרים היו מאוד חד משמעיים עם... עם אמירה ברורה מאוד לגבי סוג של התנהגויות מסוימות, שהוא אמר אני לא מוכן לפרסם אותה, וגנז מחקר מטורף, כן? והוא, זה, זה משהו אחד, וכלכלה ימנית, שאני חושב שעומר מואב הוא איזשהו עלה תאנה אחד אה, קטן מאוד, מתוך רוב הכלכלה שאולי אה, באקדמיה שנמצאת בצד השמאלי, הס, הס, אסכולת אה, שיקגו זה דבר שאין לנו פה, אז אולי בעצם ישראל במצב יותר גרוע מארצות הברית? אני חושב שבתמונה כללית ישראל במצב יותר טוב מארצות הברית. אני תכף אתייחס לחריגים שדיברת עליהם, אבל תשמע, יש שם שילוב בארצות הברית בין אידיאולוגיית ה הווק לבין קבוצת אוכלוסייה שהדור הזה, הג'ן זי, הדור הזה הוא דור פתיתי השלג, הוא כל הזמן צריך שיעטפו אותו, יגנו עליו, ייתנו לו safe environment, וזה בדיוק מה שה שהווק כאילו עושה, ולכן ואין בישראל תופעות דומות, כלומר המאפיינים של דור הזי בארצות הברית הם שונים מדור הזי בכל מדינות האחרות בעולם, כלומר זו תופעה שהיא פנים-אמריקאית ולכן השילוב הזה מוביל לתוצאות מאוד בעייתיות. אגב, שתדע לך שלי יש 18 סטודנטים לתואר ראשון שעושים פרויקטים ולכאורה הפרויקט, המנחה אומר מה לעשות, זה פרויקט גמר על שנה שלמה, זה פרויקט במדעי המחשב וכל פעם שאני מסיים שיחה איתם ואנחנו אומרים ואני אומר, אוקיי, אלה, אלה המשימות לשבוע הבא, אז אני אומר, מכיוון שאתם דורזי, אם אתם לא תשתכנעו שזה חשוב, אז אתם לא תעשו, אז בואו תגידו לי אם אתם משתכנעים שזה חשוב, אם לא, אני אנסה לשכנע אתכם. <אח> כי אפילו שאני המנחה, ואפילו שזה הציון שאני נותן לכם, זה לא יעבוד, אני צריך לשכנע אתכם. בואו תגידו לי אם שכנעתי אתכם, וכל, וכל שבוע מחדש אני עושה להם את אותה שיחה, כי באמת יש בזה משהו. נכון שאפשר לקחת את זה לאקסטרים, אבל הנקודה הזאת, שזה לא יעבוד אם תגיד ככה. זה פשוט לא יעבוד. כן, זהו. צריך להבין שבישראל יש גם אוכלוסייה דתית, מסורתית, גדולה. Uh, ה-woke בישראל הוא הרבה יותר קטן. הוא קיים, אני רואה את זה, כל מי שבא מלימודים קריטיקל, רייס תיאורי וכיוצא בזה, uh, אתה רואה שהם רכשו את שפת ה-woke? לפעמים יוצא לי לדבר עם woke מזרחים. אני שואל אותם, תגידו חבר'ה, אנחנו יודעים מאיפה באנו. אתם מכירים מזרחי אחד שמדבר ככה? מאיפה הבאתם את זה? זה לא מזרחי, זה אמריקאי. הבאתם את השיח האמריקאי הזה לישראל. המזרחים בכלל זה לא מעניין אותם, הם לא מדברים כך, זה לא... וזה מדהים שהאנשים האלה מתיימרים לייצג את המזרחים. הם נמצאים בשמאל הרדיקלי בין בל"ד לבין המשותפת, והם מתיימרים לייצג אוכלוסייה שהיא בעצם ב, בימין ה, המתון. אני חייב להגיד לך, אני חייב לחדד ולחזק אותך ולהגיד שהשיח שה, המזרחי, גם הרבני, שונה מאוד מהשיח הרבני האשכנזי. אה, הרב זיני, היה הרב של הטכניון, אמר שבסופו של דבר לגבי משבר הגיוס צריך להגיד אמת שהיא לא נעימה. כל השיח הזה, האם צריך לשרת או לא צריך, שייך לרבנים האשכנזים. הרבנים המזרחים תמיד הבינו את החשיבות הגדולה, תמיד הבינו את ההשתלבות, את הריאל פוליטיק, את החשיבות זה הגדולה זה של מחיות. זה לחיות. חבל שהמזרחים כן, כן, הדתיים לא, מאוד מאוד לא שימרו זה. את האורח חיים שלהם וחיכו את ה... את הליטאים ואת החרדים האשכנזים מתוך תחושה של רגשי נחיתות שזה בכלל בעיה שמאפיינת את כל הקבוצה המזרחית שהיא לא תמיד סומכת על עצמה, שיכולה להנהיג את עצמה וזה חבל. עכשיו לגבי מה שאמרת בנוגע ל... איי-קיו, פסיכולוגיה אבולוציונית וכלכלה שאין הרבה כלכלה ימנית בישראל או שאני טועה לפי דעתך ואין. אז איי-קיו ופסיכולוגיה אבולוציונית זה קצת קשור אחד לשני. זה נוגע באמת מאוד רגישה. ואני uh, חושב שאנשים באמת חוששים לחקור את הנושאים האלה, דרך אגב, גם בארצות הברית בנושא הטראנס, uh, אתה רואה שחוקרים uh, חוששים לחקור. כי אם התוצאות לא תהיינה פוליטיקלי קורקט, יחתימו אותם כהומופובים, פנסופובים וכיוצא בזה, וזה באמת פוגע בחקר האמת. אגב, אה... מומלץ לראות את הסרט החדש, War on Family, שאילון מאסק פרסם לפני יומיים בטוויטר שלו, קיבל כבר איזה 50 מיליון צפיות, בדיוק על הנקודות האלה, כולל מחקרים על טראנס, בין היתר מחקרים מטורפים לגמרי, עוד מעט נגיע לדברים שניתן לעשות בסוגיה הזאת דרך עולם המשפט שאתה מומחה בו, אבל... אוקיי, okay, אז עזוב את זה, בסדר. אגב, גם בארצות הברית, הרי ההבדל בין ה-IQ הממוצע של הלבן הממוצע, סליחה, ה-IQ של הלבן הממוצע הוא 100, וככה זה מנורמל, ה-IQ של השחור הממוצע הוא 85, זאת סטיית תקן אחת, כדי שנבין מה זה סטיית תקן אחת, זה למה, מי הנקודות אבל זה... למה זה... תראה, זאת טריטוריה באמת רגישה, אוקיי? Okay? והיא גם יכולה uh, להחתים קבוצות אוכלוסייה שלמות. Uh... ואני יכול להבין את אי הנעימויות בחשיפת האמת. צריך להיות פה גם רגישים ולא לתקוע אצבע ואתם פחות חכמים והיהודים האשכנזים <coughs> הם הכי חכמים בעולם ומה זה אומר על היהודים המזרחים ואתה מתחיל לייצר פה היררכיות שאני לא בטוח שכדאי להיכנס אליהם עמוק. מה התועלת שבאה מזה? אם אתה עושה בזה שימוש כדי לעשות תוכניות אולי ל... לקידום אוכלוסיות מסוימות, לתת להם כלים שאולי יכולים לעזור להם ולהצליח יותר בפסיכומטרי וכיוצא בזה, אז ניחא, אבל את הדברים האלה כדאי שאת המידע הזה תשאיר בפנים. אני חושב שזה לגעת בפצעים ולאו דווקא להוביל לתוצאות שהן אה, קונסטרוקטיביות. זה, זה דברים שצריך להבין גם את המחירים שח... החברתיים של זה. קודם כל, אם <coughs> חקר האמת, כן, אני חוזר לשיחה של ג'ורדון פיטרסון עם <coughs> קייטי ניומן, היא <coughs> כן, אומרת, למה הזכות שלך להגיד מה שאתה רוצה יותר טובה, יותר גדולה מהזכות של הטראנס לא עולה עליו? לא, תקשיבי, אם אנחנו רוצים להגיע לחקר האמת ואנחנו חושבים שבסופו של דבר, כן, אני חושב שאלוהים ברא את העולם עם לוגיקה, והלוגיקה והאמת וההיגיון, טובות, זה עדיף מאשר לא לקבל החלטות הגיוניות וטובות. אז בסופו של דבר, אם אנחנו, אתה המציאות זה מה שנשאר כשאתה בוחר להתעלם ממה שלא נעים. אני יכול לתת לך כמה דוגמאות. לא, <לגמי> אני רק אומר לומר, יש הבדל. <שזה> רגע, אז <זה> אני יכול לתת לך כמה דוגמאות, <ע> <ע> כן? לצורך העניין, כשאתה יודע, שסיימון ברון כהן הסתכל על ספר, על ההזמנות שלו, וראה שרוב ההזמנות שלו, של אוטיזם, כן? לגבי טיפולים באוטיזם זה בנים, ולא בנות. מה רגע? יכול להיות שיש פה איזה משהו אם אני מסתכל על מבנה מוח אחר של אישה וגבר, כמו שריצ'רד הייר אומר, שהוא אחד מחוקרי האינטליגנציה הגדולים בעולם, אלצהמר מתפתח שונה אצל אישה ואצל גבר. פשוט מתפתח אחרת. ואם אני, ואם כמו שה-NSF האמריקאי אומר, אסור לחקור דברים כאלה, אני לא אוכל לתת תרופות אחרות. אתה יודע שיש תרופות שהן, אתה יודע, שאסור לתת אותן למישהו אחד, וזה תרופות שאסור לתת אותן למישהי אחרת. חברה שלי, גינקולוגית, סיפרה לי שספרי הגינקולוגיה נכתבו עבור סטטיסטיקה של נשים לבנות, כולל רוחב תעלות הלידה. הוא אומר, תקשיב, זה מידע שאם אתה לא אומר, תקשיב, יש הבדלים, אתה עושה נזק. אני יכול לתת לך עוד מיליון דוגמאות. אני... מיליון דוגמאות. אני אומר את זה כך. ג'ונתן הייט uh, תוקף את האוניברסיטאות האמריקאיות על כך שהם הכניסו את ה-social justice לתוך המישן שלהם. זה באמת פוגע במחקר. יש גם uh, דרישות למשל מהאגודה של פסיכולוגים חברתיים אמריקאית, שכל מאמר שמוצג בכנס שלהם אתה חייב להצהיר איך זה מקדם את השוויון. זה מאוד בעייתי. אני ככלל הייתי מעדיף שמחקר יתקיים. ונדע איך לעשות שימוש במידע הזה כדי לקדם את האנושות, אבל צריך לעשות את זה עדיין ברגישות. לגמרי. Okay? כלומר, אני לא הייתי חוסם את היכולת שלנו לדעת דברים, למשל בהקשר של הטראנס, או בהקשרים אחרים, שעוזרים לנו לקבל החלטות יותר טובות עבורנו ועבור האזרחים שלנו. אגב, חלק, חלק גדול מאוד מהמחקר של איי-קיו, כמו שבא לידי ביטוי בהפריות מבחנה, זה לבוא ולנסות להבין, מכיוון שזה גנטי. פחות או יותר כמו גובה, אז אתה יכול לשאול את עצמך, רק שנייה, איזה גנים משחקים תפקיד? איזה גנים משחקים תפקיד? היום אנחנו עושים IVF, נכון? הפריה חוץ גופית. בגדול אפשר לבוא ולהגיד, אני רוצה בן, אני רוצה בת. סטיב שור, והחברים שלו מאוניברסיטת מישיגן אני חושב, אומרים, אני יכול לעשות סקרינינג של העוברים האלה ולבוא ולהגיד, אני רוצה עוברים IQ יותר גבוה. אגב, אם תגיד בארצות הברית לא עושים איזה שם, אז יופי, אז ילכו לטיוואן ושם יעשו את זה. 아, 아, אתה יודע, יש הבדל, כמו שליבוביץ' אמר, בין מדע ובין ערכים. מדע זה מדע, עם פצצת אטום אפשר לעשות הרבה דברים טובים, אפשר לעשות פצצת דברים רעים. ההפרדה בין מדע ובין ערכים היא הפרדה של משהו שחשובה. זה משפט ידוע של מקס וובר, הסוציולוג הנודע, שהוא אמר שהדבר הכי גרוע למחקר זה שהפוליטיקה תהפוך את המחקר לחרב במאבק בין קבוצות פוליטיות. ואני חושב שמה שאנחנו רואים עכשיו, זה בדיוק זה. כאשר זה משרת חרב של צד אחד במפה הפוליטית, ולא של הצד השני. לגמרי. משרת. עכשיו, תראה, בדרך, עכשיו נגיע לטענות שמאשימים אותך, כן? אין לך פתרונות, אתה נותן קצת פתרונות, אני רוצה לגעת בכמה פתרונות ולהגיד, ושתגיד לי מה אתה אומר עליהם, כן? שאלה אחת שעוסקת הרבה מאוד בתוך ספורי הזה, זה האם האקדמיה יכולה לתקן את עצמה? אנחנו מדברים על המחלקות למדעי החברה, אני מזכיר עכשיו, באוניברסיטה של גד סעד בקנדה, יש דיקולוניאליזם של לימודי ההנדסה. אנחנו כבר לא יודעים מה זה, אבל yeah. כבר יכול להיות שהטירוף מגיע לשם. הייד אמר שעייט חשב שניתן לתקן את האקדמיה מבפנים, לאחרונה הוא אומר, עזוב, אי אפשר. אי אפשר לתקן את האקדמיה מבפנים. אה, אה, פיטר בוגסי... בוגסיאן, כן, אני לא אומר את זה, כן. הוא גם ניסה לתקן מבפנים, שכל אחד, בוא תסתכל על הצד השני, זה לא עובד. הוא אומר, צריך להשאיר אדמה חרוכה במדעי החברה. לפני שאני מתקדם הלאה. בעולם שלך, בהבנה שלך, באיך שאתה נמצא, ומשפטים, המחלקות למשפטים הם, בוא, אני אגיד כי זה הפודקאסט שלי, חלק מהמחלקות הכי רקובות שיש. אפשר לתקן מבפנים, או אי אפשר לתקן מבפנים? זה שאלת מיליון הדולר, אוקיי? אני uh, מטבעי אופטימיסט, uh, אבל אני לאט לאט uh, נוטה לקבל את הסקפטיות של הייט. Uh, אי אפשר יהיה. אתה צריך גוד וויל, אתה רצון טוב. ואני לא חושב שיש שם רצון טוב לתקן, יש שם חרדה מאוד גדולה, כל ניסיון לתקן או להתנות גיוון אידיאולוגי בתקציבים, מיד יצעקו דיקטטורה ומינויים פוליטיים, וכמובן ישכחו את המינוי הפוליטי של זנדברג. אגב, אגב. זה בסדר, כל עוד משלנו זה בסדר. שהוא באמת צדק, נשיא האוניברסיטה פחד שיהיו מינויים פוליטיים. אחרי הרפורמה, ובאמת אנחנו רואים מינויים פוליטיים, אני הכל בסדר, זה מה שאמרתי ליוני אתמול, כן? הרי הנשיא פחד, אתם תראו שלא יחק היום ויהיו מינויים פוליטיים באוניברסיטה, הנשיא בן גוריון, ובאמת לא רחק היום וראינו מינוי פוליטי באוניברסיטה, אז הכל בסדר. אז, צדק euh, הנשיא, כל אז, הכבוד אז לו. אז אם אתה שואל אותי מה יהיה, תראה, בארצות הברית. הקימו לאחרונה אוניברסיטה חדשה באוסטין טקסס. בין היתר לארי סאמרס הוא מהמייסדים והביאו עוד כל מיני דמויות שהן עצמאיות. צריך לייצר אלטרנטיבה.